עוד משפחה לך קולה? DJ. הקולה שלי זה חלק מהמילה. כן, אתה תמיד שופח קולה. אה? זה בלי בעיה, אני אפתור את זה עוד רגע, חכה. אני אפתור את זה עוד רגע. מה זה? DDR? אתה עושה פה DDR? DDR, DDR... אתה צריך לקפוץ גם. הרגשתי... אירן כפר. DJ ביני, דנסינג און דה DJ ביני, אתה זכות עם כי כולם רוצים לשמוע איך הוא צוחק. אתה מתעד את זה. מתעד את זה, נעשה מזה מים, נעשה מזה מים. הוא אפילו לא אומר את השם של זה, נכון? הוא אפילו לא אומר את השם של זה, נכון? יאללה, רגע, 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 אני אסדר את זה, שנייה, אני אסדר את זה. אלוהים ישמור. מישהו צריך לבוא איתי עם שלט בשביל לתקן את זה. מי את מי בא? בוא איתי, בוא איתי. בוא, תגובו, בוא. עדיף לשר שמישהו עוד שתי. קח שלט, קח שלט. קח אותו עם הכבל. כן. עם זה, נתק אותו מהמעריך. כן, נתק אותו מהכבל מקצר. כבל מעריך, כבל מקצר. יאללה, בוא, בוא, בוא. יאללה. חבר לפה בבקשה, פה. לא מתאר, אוקיי, איקס, אני צריך לצחוק על משהו מטומטם. כן, כן, אנחנו עושים איזה מים. לא, אתה כבר, אורי כבר עשה מזה מים. נעשה, נעשה עוד אחד, קדימה. תעשה איקס, תעשה איקס, איקס, יפה. תבחר את הוורוד. עכשיו חכה פה, אל תלך לשום מקום, שנייה אני חוזר. אמנון תנסה. תנסה, עדיין? רגע. לך לסטינגס. סטינגס? נטוורק? זה המטורף מה שהיה עכשיו, כן. סט אפ אינטרנט קונקשן. יוז זה וי-פיי. איזי. נלאה לצפרדע. תבחר דווייסטר. ווייט, ווייט פור את. דאם ניו. מסי עושה אקסקיושן? לא, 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 את הפוארטה ואתה עושה את הרנגל שלך. זה גם קשה לצחק איתו, כמו וייפר. אבל איפה שהוא רץ ועושה את הפאק. כן, עכשיו. גול עם קומבו, לא? גול עם קומבו, קומבו. ואז פאק, פאק. כן, כן. וואי, אתה יודע, זה כבר. היה איזה אחד איטלקין היה משחק. תראו משהו. תקים ממש טוב. הוא ממש טוב. סופר בטוח. גילרמו מה קרה? היה גם איזה אחד חזק. היה איזה אחד חזק גם זנסים בשם לודו פור. אתה מכיר? לא. קצת. אני לא אוכל אינגי. סבל מאוד זהו, אני מת.
מה עשית פה, דווי? מה זה עשית פה? מי מלפתי גלו, אחר כך תראה. זה מופץ, תראה מה עובר עליו. אתה בחור פושטק. כדורגל רצוף. Oh, fuck no. והוא עבר אותו. וואי, סאקו היה חריף. אתה מבין? ואפילו מנגו אמר שכאילו אצלנו ביפן יש לכם שחקנים טובים, יש חזקים ויש לך דייבו. וזה הרמה שאנחנו שואפים להגיע לה. וכשמנגו אומר לך דבר כזה, אתה אומר שזה וואו. ומה הוא עשה לזיאן כשהוא ניצח את האיבו? ראית את זה? שזה. אה, ארבע. שזיאן ניצח את איבו 2015 או 2014 ודייגו הפסיד לו ושאלו אותו כאילו איך זה קרה, הוא אמר שביפן אין שחקני גן והוא היה משהו מיוחד. אה, סיאן? כן. סיאן, באמת הוא ניצח את גן? אם זה בסינית זה הכל, אם בסינית זה שיר. אז אמרתי בוא, שאתה תוכל לבטא את זה. אז בקיצר, לא יודע, אתה מדבר איתי סינית, נו, אני לא יודע. אז בקיצר, כן. אז בקיצר שהוא הפסיד. אתה כל הזמן מתעד אותי! והיום אתה מסמרר, אז מה? והוא הזמין את זה ל... אני צריך לצלם את האקסקיושן של אמנון גם. והוא אמר שהפעם באתי מכאן. מכל הראשון לעשר הוא הצליח לצלם אותו שתי ראונדים ולא ברצף. שתי ראונדים? ולא ברצף. דייגו זיהן אותו 10-0 והוא הצליח רק שתי ראונדים להוריד לו. בכל הפרסט 10. אחרי, בדיוק אחרי איזה חודש אחרי שהוא ניצח את האיבו הוא אמר שהוא למד את המשאפ, הוא התאמן טוב וחזר ואחרי זה הוא עשה אנש... יש שם המארגן, הוא אמר אם מישהו מנצח אותו רק משחק אחד מקבל כאילו כסף ואחרי זה הוא עשה, המשיך לעוד